Some people pray up to 5 times a day. I go to the sea. I believe in something. Nobody in my back lane. Wow, so there is a surf circle in honor and memory of Olin, who died in a lifeguard accident, so I'm looking for it. את המצוות שבין אדם לחברו, לכבד, להוקיר, לסלוח, לוותר, לומר מילה טובה שתרומם את נפשו של האחר, עשיית חסד עם האחר, להקשיב לאחר. זה מה שמעשיו של אורן, ציפיית תשובה. ולמדונו חז"ל שכל הצרות, הסבל והאיסורים שיש לנו נובעים בעיקר משנאת חינם. שנאת חינם. נוח על משקפך בשלום, תנחומי הכנים למשפחה, לאלמנה, מיטה, לילדים ולהורים, מירם וגבי, ושלא נדע עוד צרות כאלה. יום לידתו בים, ספורטאי מחונן, אלוף ישראל ב-420, ורעייתו אמרה משפט שנגע לי ללב, לפחות הוא הלך במקום שהוא הכי אוהב להיות. וככה גם אני ואורן חברנו להיפגש לפני 3.5 שנים לגמרי במקרה, פה בחופי תל אביב, כמצילים בעבודה שתמיד ידענו שנעסוק בה, בין אם זה יהיה בשכר ובין אם לא, הרי כל גולש הוא מציל בנשמה. על החיוך המתוק שלו, הלב הרחב שלו, ואין ספור צחוקים שהיה אפשר להריץ איתו, כי הוא באמת היה לב ענק, עם חיוך ענק, וידע לאהוב, להצחיק ולחבק את כל מי שסבב אותו. אני עכשיו חולצה. כמובן שמיד חייכתי. שנינו התחלנו לצחוק, ומכאן היום שלי המשיך הרבה יותר טוב. וזה מבחינתי סיפור על איזה איש מיוחד וחבר שלא יכל לראות אותך מבואס בלי להצחיק אותך, היה אורן. אני רוצה למסור ניחום. מעגל חיים, שכל האנשים ששותפים לעשייה המקצועית שלהם נכנסים למים עם כלי הצלה. כלי הצלה שלנו הם אופנועי ים, הם חסקות והם גלשני הצלה. אנחנו עכשיו לאנשי המשטרה ולשיטור הימי שהצטרפו לכבד אותנו ואת אורן. ואני מזמין את ארו תורסיאן להיכנס למים, ליצור את המעגל ואחר כך הגולשים. תודה. לצאת מהמים, זה מסוכן גם, יש המון כלים במים.
אני מבקש מכולם לצאת. נא לחבש את האירוע ולא להיות שלא ייפגע עוד מישהו במים. תודה. It's just lifeguards. האופנועים, אתם הולכים אחרי דולב. דולב מוביל את האופנועים, אחד אחרי השני. That's a guy is this big raft. This is a life-saving raft. I love you. I'm just crazy for you, Jonathan. Mabuka? In dinheiro, in dinheiro. In dólar, aham. Tá? Tá. Tenho, aham.